השבוע בסדר חברתי. חדש ממשטרת ישראל, שירות עד הבית. על סמך מה הם באים אליי? הם לא הגישו נגדי שום כתב אישום בשום צורה על שום דבר. מה פתאום באים ומהירים אותי באמצע הלילה? קולות חדשים של סרבנות מצפון. מוריאן, אנחנו איתך! שני פנים ליהדות, העוקרים והנוטעים. הושחתו עצים, 14 ותיקים והרבה מאוד עשרות של שתילים. מערערות את היסודות, נשות הכותל ממשיכות במאבקן. נמאס! די, הגיע הזמן לשחרר את הכותל מחדש, והפעם מידי החרדים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מערכת הבחירות הנוכחית נערכת מוקדם מהצפוי בשל חוסר יכולתה של הממשלה לאשר את תקציב המדינה לשנת 2013. לכאורה, השלב הבא בהליך הדמוקרטי הוא בחירתה של ממשלה חדשה שתאשר בתורה תקציב חדש ותואם לעמדות הציבור הבוחר. האמנם? כנראה שלא. הצעת התקציב לשנים 2013-14 מונחת כבר במגירות פקידי משרד האוצר ומחכה עד שיעבור זעם הבחירות. אחריהן תשלף ההצעה כלשונה ותובא לאישור הממשלה. כשזו מן הסתם תהיה תרודה בעניינים מהותיים יותר כמו בהסכמים קואליציוניים או בכמה תיקים ללא שרים יהיו הפעם. הקואליציה למען תקציב חברתי, הכוללת רשימה ארוכה של ארגונים חברתיים, העבירה בקשה בימים אלו לממונה על חופש המידע במשרדי האוצר וראש הממשלה. הקואליציה דורשת לחשוף את הצעת התקציב הסודית עוד לפני הבחירות, ולהביא לידיעת הציבור את הצעדים והסנקציות הכלכליות המתוכננים לשנתיים הקרובות. אז אם בכוונתנו לשנות את סדר העדיפויות במדינה בבחירות הקרובות, חשוב לתמוך בדרישת הפורום לחשיפת התקציב המתוכנן. עוד מקרה של אפליה ממסדית. בעוד אזרחי ישראל הממוצעים ניזונים מדיווחי התקשורת כדי להתעדכן בשינויים אלו ואחרים בתקנות, זכו מספר יחידי סגולה לקבל השבוע עדכון אישי עד לפתח ביתם. בתחילת השבוע הגיעו שוטרים לבתיהם של תריסר פעילי שמאל והודיעו להם כי הם מורחקים ממספר יישובים שבהם מתקיימות הפגנות משותפות של ישראלים ופלסטינים. בדיעבד התברר כי לא מדובר בצו הרחקה אישי. קיבלתי על הבוקר שיחה מאימא שלי, שיחה מאוד מודאגת. הגיעו אליה שוטרים על אזרחי הביתה. שותפה שלי באה, העירו אותי, אומרת לי, העירו את המשטרה בדלת. חיכיתי שילכו והמשכתי לישון, אבל הם התעקשו וצלצלו. ישר דוחפתי פנימה, מוציאים את הדפים האלה, ואומרים לי, אתה מורחק מהיום מהכפרים קדום, בילין, ביסלח וניאלין. על סמך מה הם באים אליי? הם לא הגישו נגדי שום כתב אישום בשום צורה על שום דבר. מה פתאום באים ומהירים אותי באמצע הלילה? זה מגוחך וזה כן הטרדה וזה כן לגמרי לא מידתי למה שהם מנסים לעשות. אני מרגישה שאני נרדפת, שאנשים כמוני נרדפים, שקשה להיות שמאלני במדינת ישראל 2012. הכרזה על שטח צבאי סגור אינה תופעה חדשה. אך הפנייה האישית לאזרחים בתוך שטח ישראל היא שיטה חדשה למאבק בפעילים פוליטיים. ראינו שמדובר בצווים שתוקפם חצי שנה, אז זה שכבר היום אומרים להם אסור לך לממש את זכות, את זכות ההפגנה שלך, זה ממש פסול, וגם פעלו בניגוד לחוק, כאשר בכל המקרים ללא רשות וללא הסכמה צילמו את, בתוך הבית את האנשים שקיבלו את הצווים, שברוב המקרים זה לא היו הפעילים עצמם. עכשיו, כשמשטרת ישראל הפכה לקבלן הביצוע של צה"ל, לא כדאי לעצבן גם את ירוקי המדים. על אף מזג האוויר הסוער, התקיימה בשבת האחרונה על הגבעה שמול כלא 6, משמרת תמיכה בסרבן הגיוס מוריאל רוטמן. מוריאל, בן 23 מירושלים, שסירב לשרת בצבא מסיבות מצפוניות וכאקט מחאתי נגד הכיבוש, נשלח לאחרונה לתקופת מאסר שנייה. אנחנו מכבדים מאוד את אומץ לבך ויכולתך להתמודד עם המערכת הצבאית ולומר לו כל הכבוד. קולות התומכים הגיעו אל כותלי בית הכלא ואף זכו לתשומת לב מצד האסירים והסוהרים. מוריאל, אנחנו איתך. מוריאל.
בימים אלו הכריז גם עומר סעד מהכפר הדרוזי מרר על כוונתו לסרב לשרת בצבא. אנו נמשיך לעקוב. בשבוע שעבר השחיתו מתנחלים עשרות עצי זית באדמות הכפר אסוויה מדרום לשכם. בתוך יום הגיעו לשטח נציגי ארגון רבנים לזכויות אדם בליווי פעילים כדי לסייע לחקלאים בשיקום המטעים. פה הושחתו עצים, זה 14 ותיקים והרבה מאוד עשרות של שתילים, ואנחנו כארגון תרמנו 200 שתילי עצי זית כמחווה, כסולידריות וגם כדי לנסות לתקן את המעוות, אם אפשר לומר, זאת לתרום קצת לטווח ארוך יותר לדו-קיום וגם לפרנסה של אותם חקלאים שנפגעו. השחתת העצים נעשתה לאחר שצהל הרס מספר מבנים במאחז הסמוך כיפה סרוגה, והמתנחלים בתורם הפנו זעמם לעבר הפלסטינים, כפי שמעיד הכיתוב שהותירו מאחור. אנשים שגרמו להם נזק הלכו לתחנת המשטרה באריאל, והם הגישו תלונה. אני מקווה שהמשטרה תתייחס לזה ותעצור את המתנחלים. ככה זה בשלטון כיבוש. הקורבן נאלץ לבקש סיוע מהמקרבן. ולנושא אחר, החוק בישראל אוסר על נשים לשיר, לקרוא בספר תורה או להחזיק בו, ואף אוסר להתעטף בטלית בשטח הכותל. נשות הכותל, נשים המגיעות מכל זרמי היהדות השונים, נאבקות מזה 23 שנה על זכותן להתפלל במקום על פי אמונתן. מדי ראש חודש הן מתכנסות לתפילה ולקריאה משותפת בתורה. ב-16 באוקטובר, בעת תפילה, נעצרה יושבת ראש הארגון ענת הופמן, ולא בפעם הראשונה, באבון הפרעה לשלום הציבור. על סיפורן של נשות הכותל, בקטעי הרעיון הבאים. החוק קובע שאסור לקיים טקס דתי הפוגע ברגשותיהם של אחרים. אני לא ראיתי הרבה אחרים בשעה המאוחרת הזאת בלילה שרגשותיהם נפגעו. מי שנראה לי שהיה אלים מאוד, הייתה המשטרה, שחשבה שכדאי לסלק את המטרד לפני שיהיו בעיות. יש בעיה בדבר הזה, שמתוך חשש לאלימות של חרדים, מחליטים להקדים תרופה למכה ולדאוג להשתיק את אותנו. חברים יקרים, תפקיד המשטרה זה לטפל בבריונות. כן, הייתי אזיקים גם בידיים, והיו לי אזיקים גם על הרגליים. בית המשפט נענה לתביעת המשטרה להרחיק אותי מן הכותל ולקבוע כנס של 5,000 שקלים אם אני אגיע לכותל ב-30 ימים הקרובים. הבעיה שלי עם המערכת המשפטית החילונית בישראל זה שכל פעם עוצרים אותי, זה לא פעם ראשונה, חוקרים אותי, אומרים שעברתי על החוק ולא מגישים כתב אישום. אם תיק מסודר, נסגר מהדר אשמה, אז מה המטרה של המעצרים האלה? אני חושבת שהמטרה של המעצרים זה להשתיק אותי. המטרה של המעצרים זה לגרום לקבוצה להיות חרדות ולפחד להגיע לכותל. זאת הפונקציה של המעצרים, כי אחרת הם היו מניבים כתב אישום. מה עשינו? לקחנו את המפתחות של הכותל ונתנו למיעוט אחד בעם היהודי, המיעוט האורתודוקסי החרדי. אין לי בעיה עם זה שלהם יש מקום בכותל, יש לי בעיה בזה שלי, לצנחנים ששחררו את הכותל, אין מקום בכותל היום. זאת חוויה שלילית לרוב הישראלים להגיע לכותל. אם יש לך ילדה מעל גיל 4, שמעת תוצרת משרד הדתות, ישימו על הילדה, תסביר לילדה בת 4 למה היא צריכה לחסות את הגוף כשהיא הולכת לכותל. אין בת מצווה בכותל, יש תעשייה שמה בצד של הבנים, אין בת מצווה בכותל. נשים שמפקדות בצהל לא יכולות להשביע את החיילים שלהם בכותל. לאישה אסור לדבר שם במיקרופון, אם שכולה לא יכולה לפתוח שם את יום הזיכרון. נמאס! די, הגיע הזמן לשחרר את הכותל מחדש, והפעם מידי החרדים. האם צריך שיהיה במקום אפשרות לחרדים לקיים את מנהגיהם? בוודאי. לא כל היום, לא כל הלילה ולא כל יום. נתחלק בזמן. אם התרגזת מספיק, אני מבקש ממך לקום מוקדם בבוקר ב-15 לנובמבר בראש חודש ולבוא לכותל ולהצטרף אלינו.
זאת חוויה שאת לא תשכחי. בואי תצטרפי אלינו. לא כל יום יש מעצרים. יש תחושה של שירה ושל התרוממות רוח. אנחנו קהילה מכל הגוונים. יש בינינו חילוניות ואורתודוקסיות ורפורמיות וקונסרבטיביות. אם לא ננצל את ההזדמנות שיש עכשיו לשחרר את הכותל, אנחנו נתעורר יום אחד ופשוט לא רק הכותל כבר לא יהיה שלנו. גם ביהדות לא תהיה לנו דריסת רגל. כאמור, יום חמישי הקרוב, 15 בנובמבר, בשעה 7 בבוקר בכותל. פרטים נוספים באתר נשות הכותל. גם אנחנו נהיה שם. עד כאן סדר חברתי לפעם זו. נתראה בשבוע הבא.